ירון קדושים, פעיל ציבור מפתח תקווה, שלום. שלום וברכה. אתה באת לדבר איתנו על מכת הגניבות, גניבות הרכבים, בעיקר נדבר על פתח תקווה. המצב מאוד מאוד קשה, אני מבין לפי הנתונים. המצב קשה מאוד. יש כרגע גל מאוד קשה, אני מביא אותו מהשטח, מהתושבים, אבל גם מנתוני המשטרה שפורסמים כרגע ונתוני חברות הביטוח. זאת עובדה שיש פה גל מטורף שלא היה פה אף פעם. ואני מבין שהתעוזה גוברת, מגיעים בשעות לא הכי מאוחרות באמצע הלילה, כשאנשים, ילדים עוד מסתובבים שם. אין להם שום פחד. גניבה אחת למשל הייתה אצלנו בשכונה יום שישי בצהריים, שעה 4 דקות לפני שבת, מול המקווה העירוני ביום שישי, שהמון אנשים עובר ליד הגנבים. אין להם שום פחד, אין להם שום תחושה של סכנה. הם עושים מה שהם רוצים בכל שעה, בכל שעות היום והלילה. עכשיו, מה השיטות? איך הם עובדים? איך פורצים לרכבים? אני מבין שגם זה משתכלל. הפריצה מאוד מהירה לפי מצלמות אבטחה שאנחנו רואים בפתח תקווה. בפתח תקווה יש גל מטורף, בדגש על הדר גנים כרגע, קרוב ל-30 כלי רכב בחודש, בשבוע וחצי האחרונים, בין 3 כלי רכב ו-6 כלי רכב כל יום. כל יום. לפי המצלמות אבטחה זה עניין שדקה וחצי, עד 2 דקות מגיעים, ניגשים לאוטו והרכב נעלם. פעולה מאוד מקצועית, מתחברים למחשב של הרכב, תושב מתקשר למשטרה, הרכב כבר מעבר לשטחים. אני מבין שכן היו מרדפים מוצלחים. היום, אתמול בלילה, זאת אומרת היום לפנות בוקר, היה מרדף של המשטרה, החוליה נתפסה, הרכב הוחסר לבעליו, המשטרה עושה כרגע עבודה, הייתה לי שיחה עם מפקד התחנה אתמול, סגן ניצב רויטל קרקו, המשטרה מקצה כרגע משאבים לשכונה שלנו, ואנחנו סומכים על המשטרה שתעשה את העבודה, הקירה היא למדינה. אז זהו, תכף נדבר על המדינה, אבל רציתי לשאול אותך גם מה התושבים צריכים לעשות, כי חלק מהמרדפים המוצלחים האלה זה בזכות ערנות של התושבים. נכון. אנחנו הקמנו מערך דרך רשת קבוצות שלנו, פנימית של הדרגנים. המטרה היא קודם כל להעלות ערנות של הציבור. לפני הערנות צריך להבין שבכלי רכב יש חפצים בעלי ערך. אנשים שומרים שם דברים מאוד יקרים. מטלית ותפילין של אנשים דתיים, לתכשיטים שהיה פה שבוע שעבר, בתחילת שבוע, סליחה, ברכב שנגנב. קודם כל, לא להשאיר חפצי ערך בתוך הרכב בתקופה הזאת. בכלל, רצוי תמיד, אבל בטח בתקופה הזאת, חבל להגביר את עוגמת הנפש, חבל לגרום ליותר אי-נעימות. אנחנו פועלים להעלות את ערנות התושבים, כי בסוף העיניים של התושב בשטח, זו המצלמת הבטחה הכי טובה שיש. שתושב רואה חשודים, מדווח למשטרה, או מדווח במקביל לנו, ואנחנו מדברים למשטרה, אם הוא לא נמצא במקום שהוא לא יכול להתקשר, שיש לו סיבות משלו לא להתקשר. הגברת הערנות... אני אומר לעצמי שלא, הוא לא מומלץ להתעמת עם הפרצים, כי אי אפשר לדעת לאיזו רמת אלימות היא יכולה להגיע. חד משמעית, אחד מהסיבות שאני מציף את הדבר הזה בצורה כזו, היא בגלל גם הסכנת חיים שיש בגניבות רכב. צריך להבין שגנב רכב שגונב רכב, הוא לא רואה בעיניים. ראינו את זה לפני מספר שנים בפתח תקווה, שנגנב רכב, הייתה גברת בפנים, והיא נרצחה אחר כך. ראינו עם השוטר מגב שנדרס על ידי גנבי רכב, לא לעמוד בדרכם. לדווח למשטרה, לדווח מיד, לתת למשטרה את מלוא הפרטים כרגע על מה שקורה, והמשטרה פועלת. בסוף הערנות של הציבור הדבר הכי חשוב שיש. ואתה אומר לנו היום שיש מה לעשות נגד הגל הזה, נגד המכה הזו, המדינה יכול לעשות משהו? חד משמעית, אני פניתי בעניין גם לצוות של השר לביטחון לאומי החדש, השר בן גביר, שאנחנו מאחלים לו הצלחה רבה, וההצלחה שלו זה הצלחה שלנו, וגם לאלמוג כהן, חבר כנסת מעוצמה יהודית, ולגורמים רבים נוספים. יש פתרון מאוד פשוט לגל גניבות הרכב, אם אכן רוצים לבצע אותו, וחבל שלא. הפתרון הוא פשוט לבצע מעקב, רגולציה בנושא של חלקי חילוף. ברגע שהמדינה, כל רכב שנכנס למוסך, מחויב בדיווח על מה התקלה ומאיפה מקור החלקי חילוף, באותו רגע הרוגים למעשה את שוק הגניבות הרכב שמיועד ברובו הגדול לצורך מכירת חלקי חילוף אלינו למדינה. כי אם יש ביקורת, אז יהיה אפשר מה? אם יש ביקורת, אז גנב להגנוב, כי הוא לא יכל להביא את החלקים לפה. נכון, יש גניבות רכב שנועדו לצורך שימוש בשטחים, אבל החלק הגדול מיועד לחלקי חילוף, והמחסור בחלקי חילוף בעולם, בעיקר אחרי הקורונה, גורם למעשה להגברת
הפעילות הזאת היא שחלקים זולים, המוסכים מעדיפים את הצורה הזאת. והמצב היום, ברגע שהרכב נגנב ומפורק לחלקים, כל חלק פשוט מסתובב. נעלה ומסתובב ומגיע לכל מוסך. המוסכים מרוויחים חלקים בזול, לא תמיד, לא בהכרח שאזרחים מרוויחים את הרווח הזה. הרגולציה בחלקי חילוף היא הדבר הכי חשוב שיש. זה יכול לבלום את הדבר הזה, מעבר לדברים נוספים כמו ביקורות ומחסומים לרכבים שיוצאים אל השטחים. צריך להבין דבר מאוד מאוד פשוט, ואני אומר את זה לתושבים כל הזמן. מדברים כל הזמן מזוודות של כסף לשטחים, לחמאס. אנחנו האזרחים בגנבות רכב שלנו מממנים למעשה את המזוודות כסף האלה, כי הגנבות רכב האלה, הרי הכסף שמרוויחים אותם גורמים בשטחים, הכסף הזה הרי לא הולך לחלוקה ליתומים ולקשישים בשטחים. הוא הולך כנראה מן הסתם בחלקו, לפחות בחלקו הגדול, למימון פעולות טרור, לכל מיני ארגונים למיניהם. למה אני האזרח צריך לממן פעולות טרור? אגב, אני מבין שגם חברות הביטוח מרגישות את הגל הזה, ואפשר להגיד שהם בסוג של הפסדים בשלב הזה? לפי נתונים שפורסמו, הם גם פורסמו בעיתון גלובס אתמול, חברות הביטוח מדווחות על הפסדים ברמה, לדעתי, אני חושב, הפסדים של 8 מיליארד שח לחברות הביטוח. צריך להבין שההפסדים האלה מגולגלים אלינו, האזרחים, כי ברגע שהם מפסידים, הפרמיות עלו לרכבים בדגמים הגניבים בלמעלה מ-30%. זאת אומרת, כל אזרח במדינה משלם את המחיר הזה של גנבות הרכב. כל אזרח. טוב, ירון קדושים, פעיל ציבור בפתח תקווה. אתם תמשיכו בעשייה שלכם. ותודה רבה לכם על הרעיון, באמת תודה. תודה רבה לך. תודה, תודה.